הקטנות. טוב, הסקירה שלהם הולכת להיות מהירה וקצרה, כי אני חייבת עוד מעט לצאת מהבית, ויש לי בדרך להוציא את הקטנטנים שלי. ככה, כמה מוצרים שקניתי, פלוס קיבלתי, ואני רוצה, האמת שבעיקר להמליץ, אין לי יותר מדי דברים רעים להגיד. ככה, ממה אני אתחיל? אני אתחיל ממה שקיבלתי דווקא. קיבלתי שפתון של פופה. רגע, אני מתחייבת לדייק את איזה אחד קיבלתי. כן, כי גם קניתי אחרי זה. אז קיבלתי את השפתון הזה של פופה, זה נקרא מיס פופה, הסדרה הזאת. עכשיו אני אסביר לכם עוד שנייה למה אני מחזיקה כל כך הרבה מהם. תפסיקו להתגלגל. טוב. כן, אלה באו, סליחה. ככה נראה השפתון, אריזה ממש יפה. קיבלתי את הגוון הוורוד המאלף הזה, שהוא כזה חצי שקוף. כל השפתיים שלי. וזה שפתון מעולה עכשיו, זה לא הפתיע אותי, כי אם אתן זוכרות, זה אותו שפתון שיצא בקולקציית Jeans and Roses, רק בצבע ורוד קצת אחר, שכבר קיבל את הצורה של השפתיים שלי, מרוב שאני תוכנת אותו. שפתון מעולה, לחוטי במיוחד. אני ממש מרוצה. קניתי עוד אחד במבצע עכשיו, היה, אני חושבת, ב-50 שקלים. קניתי... אני לא יודעת אם רואים את הגוון, ואם אני אשים עליה אתם לא תראו כי זה חצי שקוף. הגוון הוא פשוט גוון השפתיים שלי, בזמן האחרון אני ממש מחבבת שפתונים כאלה. אז זה אחלה של מוצר שעכשיו עולה 50 שקלים ואני ממש ממש ממליצה עליו. אני אמשיך עם פופה. לפופה יצאה איזושהי קולקציה שאני לא זוכרת עכשיו את השם שלה. אולי כתוב על משהו מהקולקציה הזאת? לא זוכרת. אין לי מושג. יצא להם קולקציה, היו בה כמה דברים מגניבים, אחד הדברים הכי מגניבים היו האייליינרים האלה. זה אייליינרים עמוסים גליטר, קניתי אחד ירוק. אני אנסה לעשות לכם, לגרום לזה להיראות, אבל זה לא בטוחה שזה יעבוד כל כך. אחד לקחתי עם נצנצים ירוקים, ובשני הנצנצים הם כתומים ואדומים. אני מקווה שאתן רואות משהו. בכל מקרה זה אחלה של מוצר, גליטר, זה מתקבע לא כל כך מהר, אבל יש לזה גליטרים מורסים, מה שכן, לא הצלחתי לצלם את זה בשום תמונה נורמלית. במציאות זה נורא נורא מרשים ויפה, ואני מה שאני עושה, אני לא משתמש בזה בתור אייליינר, אני יותר מניחה את זה מעל צלליות, וזה מהמם. וזה פשוט מוצר מעולה, אני לא זוכרת, זה עלה לי די יקר, כאילו, אני זוכרת שילמתי על זה אולי 130 על 1 פלוס 1, ובתכלס, כאילו עכשיו, זה גם כן 50, 60, 70 שקל, משהו כזה, שזה קצת בייס אותי, אבל בסדר. עוד מוצר של פופה מאותה קולקציה, Diamond Eyeshadow. אני לקחתי אותה בגוון חום, כי בתקופה הזאת אני ממש אוהבת להשתמש בחומים. זה חום, קודם כל הצורה של הצדית, כמו שראיתם, היא מאלפת, אבל... אני די בניתי על זה שזה יהיה חום חסר צבע, זה כמעט שחור לגמרי. זה צבע שהוא מעולה לאיפור מאושן, היא מאוד מאוד קהה, היא לא עושה לי תחומה טבעית. אני בניתי על זה שזה יהיה חסר פיגמנט, אבל פופה כנראה שיפרו את הנוסחות שלהם, אז זה מעולה. סליחה שאני כל הזמן מגרדת את השיער שלי, אין לי כינים, פשוט בתקופה הזאת כל האור שלי יבש ומגרד, זה כולל גם את הראש, אני לא מצליחה לא לגרד, אני יודעת שיגרות זה דבר פסיכולוגי, אבל זה המצב. זהו עם פופה, המוצר הבא הוא הביבי קרים של גרניאל לאור שמן. אם אתם זוכרות, ממש התלהבתי כשהוא יצא גם בגרסתו לאור רגיל, ועכשיו בגלל שקיץ ואני מתחילה ככה לטפטף, אז מתחיל הקיץ אמנם, אבל התחלנו אותו כפי שאתן שמות לב בשרב היסטרי. אז קניתי את לאור שמן, האור שלי הוא אור מעורב, אז זה לא כל כך, כאילו אני יכולה להשתמש בחורף במשהו אחד, ובקיץ אני כבר חייבת להשתמש במשהו אחר לגמרי. בראוני כרגע מלקקת לי את הסוואצ'ים מהיד, בתיאבון חמודה. הוא ממש מעולה, כבר שמניחים אותי מרגישים שהוא מת, מרגישים שהוא יותר מתקבע. הגוון הוא בדיוק אותו גוון, אני חושבת שהוא אפילו טיפה יותר צהוב, אז הוא לא בדיוק, סליחה. זה יותר צהוב, והלאור רגיל הוא יותר כתום, ובגלל זה הרבה יותר מתאים לי, כי אני צהובה. כלומר, הצד גוון שלי הוא צהוב. אז אני ממש ממש מרוצה וממש ממליצה עליו. עוד שני דברים שקיבלתי.
קיבלתי את הלק הזה מ-OP או OPI, איך שאני מעדיפות. הגוון הוא want to bite my neck, שזה כאילו חשבו עליי while naming it, כי אני והערפדים זה שריטה. אז זה לק מאלף, הוא קרמי, הגימור שלו הוא קרמי, הוא בצבע סגול מאוד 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 יפה, הוא יותר חורפי לטעמי, אין לי מושג לאיזה קולקציה הוא שייך, זה לא נראה לי כל כך חשוב. קיבלתי אותו מהיחץ, אתם יכולות להשיג את זה בנייר סטודיו, אני חושבת שזה עולה 65 שקלים לק, אני מקסימום אני אתקן את עצמי למטה. והמוצר האחרון שקיבלתי, שהוא אחד המוצרים שהכי הפתיעו אותי, זה קיבלתי בוסם, קיבלתי את הבוסם החדש של גרלן, לפטיט רוב נואר, שזה, וסליחה על המבטא, ממש סליחה על הצרפתית שלי, זה הבוסם, יש לו בקבוק מאלף, פה כתוב השם שלו, ויש סמלה שחורה קטנה מאחורה, כמו שגרלן יודעים לעצב מאלף את המוצרים שלהם, אז הם הצליחו גם הפעם. אני אגיד לכם את האמת, שהגעתי להשקה, זה המוצר האחרון שרציתי לקבל, זה את הבוסם הזה, כי ערכתי אותו בגרסת הפרפיום שלו, והוא מחריד, ואז קיבלתי אותו, וזה גרסת האדו טואלט, והיא מאלפת, היא עדינה, אני לובשת אותו מאז כל הזמן, גם עכשיו, היא פשוט פרשית מהריחות שיש להם קצת חמיצות, ואני בדרך כלל אוהבת ריחות מתוקים, אבל בקיץ זה דווקא זורם לי פצצה, אז הוא קצת חמצמץ, יש בו משהו הדרי לטעמי, מאוד הדרי, ואני ממש ממש אהבתי אותו. חוץ מזה באותה השקה, ערכתי את הבוסם החדש שלי סימיאקי, וכל מי שהייתה איתי בהשקה הולכת לי קרה מצחוק, אבל אני ממש נטרפתי עליו קודם כל, בגלל שהבקבוק שלו נראה כמו, היא קראה לזה תיק באובב, אני לא יודעת למה היא התכוונה ואם באמת זה באובב, אבל לי זה הזכיר עצי באובב ואני מתה על העצים האלה כי הם מהנסיך הקטן וזה אחד הספרים האהובים עליי ויש אותם בכל רעננה ואני חולה על העץ הזה כי הוא עזוי, אבל זה, התיק, מה שהיא קראה לו תיק באובב היה מאלף והבקבוק מוצא בצורה מאלפת, מעבר לזה הבוסם הורס. אני אפילו, כאילו, עברתי כמה פעמים בסופר פארם, זה נקרא פליץ פליז, כך קוראים לבוסם, עברתי כמה פעמים בסופר פארם וסנפתי אותו ואמרתי, אולי אני אקנה אותו, אבל הוא כל כך יקר כרגע, ואני כל כך תמאית שזה לא בסדר, כי יש לי גם את הבוסם הזה ויש לי עוד כמה בשרים שאני אפילו לא קרובה לסיים אותם, אז לא, אבל נגיד, אם היחץ רואה את הסרטון הזה ובא לכם לשלוח לי אותו, אני אשמח. הוא היה פשוט מדהים. היי! מספיק! סליחה! זה התחיל טוב, ראיתם שזה התחיל טוב. די! אנחנו גם ככה מסיימים עוד שנייה. בקיצור, אז זהו, אני מצטערת על זה. בקיצור, זהו, אז זה כל המוצרים כרגע. כן, יש לי עוד מוצר אחד שאין לי אותו, כי הוא היה כל כך טוב שהוא נגמר. קיבלתי שני קרמי ידיים של נוטרוג'ינה. מהיחץ, ואמרתי לעצמי שאם מישהו טוב לבדוק כמה טוב קרם ידיים, זה אבא שלי הוא חקלאי, ומכל המים יבש, רטוב, יבש, רטוב, הידיים שלו זה הדבר הכי יבש בעולם, אז נתתי לו, והוא פשוט התאהב בזה, וזה נגמר. אז אין לי להראות לכם את זה, ואני חושבת שזה, אני אכניס למטה את השמות ואת הכל, זה ממש היה מעולה, אבא שלי ממש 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 אהב את זה. אני לא ניסיתי כי אני מודה שאין לי אור יבש בידיים ואני בכלל לא משתמשת בקרם ידיים, אבל אבא שלי אמר שזה ממש מעולה. ובגלל שאני יודעת שתשאלו, הצמיד שלי, שהוא נחש, כן, עם אבנים סגולות שמתאים לחצאית שאני לובשת היום, הוא מחנות שנקראת דודי בדים בנחלת בנימין, אני תמיד מתבלבלת איפה זה נחלת בנימין ואיפה זה נחלת שיבה, אבל אני די בטוחה שנחלת שיבה זה בירושלים ונחלת בנימין זה בתל אביב. אז חנות של דודים שלי שנקראת דודי בדים, הם מביאים, אומרם קוראים לזה דודי בדים, אבל הם מביאים כל מיני אקססוריז ומוצרים של סדקית, ואני ממש ממליצה, אין לי אחוזים ואני קונה את זה בדיוק כמו שאתן קונות את זה, אבל זה ממש אחד מצמידי הנחשים היפים ביותר שאני ראיתי, והוא עלה לי 50 שקלים, וקניתי עם מלא דברים שאפשר לראות בבלוג שלי וכל זה. אז זהו, ואני מקווה שנהנית מהסרטון, שלא דיברתי מהר מדי, כי אני ממש חייבת לו. אז נשיקות ונתראה בסרטון הבא.